קוראים לי ניר קרן, המשרד שלי נקרא נירו דיגיטל. שמי אילן וינר, אני חוקר פרטי ומוביל אנשים לשינוי חשיבה. הישראלי, תחום כלכלי ומשכנתאות, העיקר שבסוף תחייכו. אני ליאני ואני מעצבת ומתכננת פנים. צחי טוויטו, יועץ עסקי ומאמן מכירות, אני מלווה בעלי עסקים. אני בתי אשורי, אני עורך הדין ונוטריוני. עופר משתף מסך. איבת השקט שלך להצלחה. שירלי יוסף, אני מרצה לבריאות טבעית ולרפואת הרמב״ם. אני גלינה סמית, אני עוסקת את היחד, שלי זה ניהול משברים.